הייתי בכל הקברים שאתם מכירים המפורסמים. אצל רבנו הקדוש רבי נחמן, אצל הרבי מלובביץ' בניו יורק. איפה לא הייתי? אצל כל הקדושים שאתם מכירים, השתתחתי על קבריהם. למה? זו מצווה גדולה להשתתח אצל הצדיקים. יש כאלה מיסיונרים ממח שימם, דומים לישו, שהם אומרים שאנחנו, חס ושלום, אנחנו מדברים עם המתים, שואלים למתים. אז הם למדו את התורה של ישו בצורת ודרך ישו ולא שלנו. התורה שאומרת, חס ושלום, לא לדרוש של המתים, הכוונה זה לא לעשות סיאנסים. זה לא לעשות סיאנס. זה לא לקרוא למת ולשאול אותו אם זה הוא או לא הוא, ואיך הוא עלה, ולמה הוא ירד, ומה קורה למעלה, ומי מו, זה לדרוש למתים. זה אסור. נכון, הגמרא מביאה בארוכות, גם הגמרא מביאה וגם הזוהר מביא, שמי שדורש לעתידות ולמתים, אין לו חלק באלוקי ישראל. אם אדם עכשיו אומר לעצמו, אני אזדווג עם פלונית, בגלל שאני מזל סרטן, והיא מזל דגים, וזה הולך לפי המזלות, ובזה הוא מאמין, אין לו חלק באלוקי ישראל. למה? ישראל מעל המזל. כמה זוגות אני מכירים שלפי האורוסקופיה והחרבטת, אז זה ממש זוג מתאים. המזל שלו והמזל שלה זה התאמה 100%, והם לא מסתדרים יום אחד. ואני מכיר כאלה שלפי המזלות, לפי האורוסקופיה והחרטטופיה, הוא והיא 0% התאמה, ואני אומר לך, תקנה בזוגיות שלו. לקנה בזוגיות שלו. למה? ישראל מעל המזל. כשאדם הולך לקבל קמיה, הולך לעשות דברים, כן, אני למוצא שבת, הייתי עם אורי, הבחור שמספר אותי, אומר לי, הרב, אני לפני כמה שנים ברדיו, הבאתי קמיה, סגור בתוך נרתיק מאור. על הקמיה כתוב משהו, צדיק אילן. וזה שמכר לו את הקמיה תמורת 4,000, 5,000 שקל, ואמר לו, זו הסגולה להכל. הוא אמר לו, אל תפתח את הקמה, אסור לפתוח אותו, אז אם תפתח, כל המזל יתהפך לך. מסכן, מאז שיש לו את הקמה, אין לו בכלל מזל בכלום. אני מקווה שאחרי שגזרנו מוצא שבת הקמה ופתחנו, הוא לא רצה או לא רצו שנפתח את הקמה, כי גילינו שיש שם פס, מודפס, של קלף ישן של קבלה, שהדפיסו וגזרו אותו ב-10 אגורות, שמו בפנים ועשו מזה קמה. ימח שמם, נובלים. עובדים על עם ישראל, קוראים את עם ישראל, משקרים את עם ישראל. וזה בעצם מה שאומרת התורה. אל תפנו לכל הנחשים, המנחשים. לא סתם נקראים הם מנחשים, כי הם מזרע עמלק הנחשים. ואנחנו פונים אליהם. אנחנו מאמינים בהם. אנחנו שמים עלינו קמיה, שאני לא יודע אם מישהו חוץ מבבא סאלי האחרון שידע לכתוב כמות, גם הרב כדורי. אין מי שיודע לכתוב קמיה. קמיה שמתאים לך עם האדידס, לא מתאים לי עם הז'קט. וקמיה שמתאים למתוק הזה, לא מתאים לקמיה של מי שלידו. כי שכותבים קמיה, כותבים קמיה עם כוונות, עם שמות קודש, עם אותיות, עם ידיעה. האם לך צריך קמיה? האם אתה יודע שלך בתור אדם, שלי בתור אדם, שלא שומר תורה 100? האם אתה יודע שלנו אסור לשים קמיה על גופנו? כי אנחנו שמים דבר קדוש בגוף שחס ושלום, אולי לרגע יצא תמה. והרי ידוע שהקדושה בתומה קשה מהתומה בתומה. זאת אומרת, לצורך העניין, לדוגמה, להמחיש לנשים למעלה והגברים למטה. אם אני עכשיו הולך לשירותים ועושה מעשה בשירותים, שאני מתפנה. לא הגיוני שאני אבוא לפה לדוכן ואתפנה פה, נכון? זאת אומרת, אבל מותר להתפנות בשירותים? מותר. זאת אומרת, קמיה אי אפשר לשים בכל מקום שאתה הולך איתו. על אחת כמה וכמה קמיה קדוש, אתה עושה מעשים, לא קדושים. זה כמו אדם שם ספר תהילים באוטו ונושא איתו בשבת. אשריך שיש לך תהילים. אשריך שיש לך ספר תהילים באוטו, אתה קדוש. אבל אתה מסיע ספר תהילים איתך באוטו בשבת. תחשוב, לא, זה לא בכוונה, זה מבורות. לכן שאני שומע אנשים אומרים, שאוי לאלה, איך קראו לנו בשמות של פגן ושמות של מיסיונרים ממח שימם, שאומרים לא ללכת לקברי צדיקים, מאבות אבותינו התפללו בקברי צדיקים,
מאבות אבותינו השתתחו על האבות שלהם וביקשו ישועה. אנשים מספרים לי שהם באו לקבר של צדיק. תבינו איזה אבסורד הגענו, איזה חול יגענו, שמיסיונרים וצאצאים של ישו משפיעים על יהודים בפייסבוק להאמין שקברי צדיקים זה חס ושלום, זה לא יהודי ולא מוסרי וזה אלילי. הם אלילים, אלה שקונים כמאות אלילים, אלה שבאים לרבי מאיר בעל הנס שם למטה והוא עושה להם עם האשן על הראש, זה עבודת אלילים. מה חשבת, שעכשיו יורידו לך את העין הרע מהראש אז אתה מוסר מעין הרע? עין הרע זה אדם שעושה מעשים רעים. אם מישהו היה קורא פה קצת בור מתוק מדבש, פירוש על הזוהר הקדוש, אומר רבי דניאל פריש שעין הרע מביא אדם לעצמו בעקבות שאינו ראה על חברו. אני רואה אותך תמיד בצורה לא טובה, תמיד אני רואה אותך שאתה רע ואתה רע ואתה רע, זה נקרא עין הרע. אדם כזה אין לו מזל בחיים, כי הוא תמיד מברק מזל של אחרים. אז הוא אומר לו, לא, יש לי עין, תסיר לי עין הרע. מה אתה מסיר לי? אני רואה אדם עם כיפה אצל רבי מאיר, מסיר מנשים כישוף ונוגע בה ומחבק אותה ועוטף אותה ושם לה כיסוי וקושר לה. איזה צדיק! טוב שלא שמת לה גם בגדים לים. ואמרת לה, זה נגד עין הרע, יא כלב. אבל זה מה שאמרו רבותינו, לא לפנות לאותם אנשים, אלה אלילים. אבל להגיד על רבנו הקדוש, על רבותינו הקדושים, עבודת אלילים? ההפך, אנחנו רואים את הגמרא אומרת, אלהד רבי מאיר ענני, זכות רבי מאיר ענני. השתתחות על קברי צדיקים זו מצווה גדולה מאוד. הגמרא בשבת, אני לא זוכר בדיוק איפה הגמרא כתובה, לא שאני עכשיו באמת מענבה פסולה, אני באמת לא מענבה, אני באמת לא זוכר, נראה לי קוף יוד, לא זוכר שם איפה מביאה הגמרא על רבי יוסי שאמר, יהיה חלקי עם חלקי מתי מצווה. הלוואי ואני, תראה מי אמר את זה, רבי יוסי, זה לא אני ואתה, לא איזה יוסף בשכונה, לא איזה יוסי שלנו ככה, אח שלנו, לא איזה יוסי הגבר. זה רבי יוסי אומרת בגמרא, אומר רבי יוסי, הלוואי יהיה חלקי עם חלקי מתי מצווה. הלוואי ושאני אפטר מן העולם, אני אהיה בדרך לעשות רציווי השם. הלוואי ואני אהיה בדרך לכבד את ההורים שלי. הלוואי אני אהיה לקברי צדיקים. הלוואי אני אמות ברשב"י. כי יש כאלה שמתים באמצע עבירה. יש כאלה שמתים בדרך לעבירה. יש כאלה מתו בדרך לתאילנד. יש כאלה מתו על הסירה ביחטה שעשו שחטה. אומר הלוואי יהיה מתי חלקי עם מתי מצווה. למה? כל מי שדרכו למצווה, דרכו סלולה לציווי הקדוש. אני אומר רבי יוסי, מי שהיה בדרך למצווה ונפטר, הוא עולה לגן עדן בלי משפט. אתה יכול לחיות פה 120 שנה, להתפלל, תהילים וזה, הפרשות חלה, צדיקות, ויש לה עבירה שהיא לא עזבה אותה, ויום אחד היא עשתה עבירה ונפטרה. מה כתוב בקהלת זין צד בהמשך אחרי מה שלמדנו? טוב אחרי דבר, מראשיתו. סוף מעשה, כל דבר בחיים זה הסוף. טוב יום המוות מיום. מה עדיף, הסוף או התחלה? תראה אדם, יכול 60 שנה מתים עליו, אוהבים אותו אין עליו. יום אחד גילו עליו כמה הוא חולה. זוכרים לו 60 שנה של טוב? מה זוכרים לו? איזה חולה הוא היה, למה? טוב אחרי דבר מראשיתו. אומר רבי יוסי, יהיה חלקי עם חלקי מתי מצווה. שהוא מת מתוך שעשה מצווה. בא למקווה, טבל, נפטר, הלוואי אני אמות, ככה אומר רבי יוסי. ארבעים וחמש קודשי קודשים, 45 סיימו את התיקון שלהם. באותו ערב מתו 7, 8, 9 שאני יודע ועוד כמה שלא יודעים. מי יודע איפה הם מתו? מי יודע באיזה מקום, לאיזה מקום הם רצו ללכת ואיפה הם נפטרו? אלה לפחות נפטרו שבאו לגעת בקבר רשב"י. כולנו פה ניפטר. השאלה איך נלך מפה. השאלה היא מה נצא מכאן. השאלה מה לקחנו איתנו ומה היה הרגע האחרון שלנו. כי הרגע האחרון הוא זה שקובע. תמיד בסוף הסוף קובע. לא קובע ההתחלה של האדם, אלא סופו של האדם. אתה יכול להתחיל צדיק גדול, ענק. אבל אתה תקרא בגמרת צדוקי שבסוף כפרת בעיקר. אלישע בן אבויה היה קודש קודשים. גמרא חגיגה י' ד' אומרת הגמרא, לא היה קדוש כאלישע. אפילו שארבעה עלו לפרדס, תראו בתוק מתוק מדבש רבי דניאל פריש. אומר אלישע היה גדול מרבי עקיבא.
רק היה קטן ממנו בסוד, לא ידע את הסוד. ובסוף כפר בעיקר. מי היה מהתלמידים שלו? רבי מאיר בעל הנס. אמר לו, חזור בך, תחזור, תחזור בתשובה. לא חזר. אומרת הגמרא, איך נזכר על אישה? נזכר בתורמי שכפר וקיצץ בנטיות. כי סוף דבר, טוב מתחילה דבר. היום זוגות מתחתנים, אהבה מבט ראשון. הוא מסתכל עליהם, אומר לי, אני מהרגע הראשון שקלעתי, זאת שלי. חזר, את שלי, נגמר הסיפור שלך. אני אהבה מבט ראשון אני אביא, אבל זה גט ממבט שני. איך אולם, אני שאלתי פעם איזה מישהו, אמרתי, תגיד לי, שהתחתנת, אהבת? הוא אמר לי, מה זה, הייתי מת עליה, רבנו. אמר לי, ומה היית בשבילך? מה זה, מלכת השושנים. מה זה, איך אמרתי? אני הייתי רואה אותה, הייתי קופץ. איך אומרת הגמרא, כל התחלה היא התחלה יפה. השאלה זה לא התחלה, השאלה זה סוף. האם סיימת איתה? האם אתה והיא סיימתם ביחד? זה שהתחלתם ביחד, מובן לי, כולם מתחילים. שואל איך מסיימים. כולם תמיד מתרכזים במה קרה באמצע, מה קרה בהתחלה. כל אדם שראה פעם סרטים, אני הייתי חי פעם בסרט, הייתי אוכל סרטים חופשי. כל התחלה שאתה רואה סרט, אתה מגיע לאמצע ואתה במתח, אתה מחכה למה? לסוף. למה בסוף מה אתה מבין? מה יצא מכל ההתחלה הזו? ככה זה גם החיים. כל החיים האלה זה סרט. והקודשא בריך הוא מחכה לסוף של הסרט, איך תסיים פה בסוף? איך סיימנו? עזוב איך התחלנו. לכן, טוב, אחרית, דבר, מראשיתו. לקנא באלה שמתו מתי מצווה. לקנא באלה שיצאו בגיל שיצאו, נכון, עם כל הכאב. אבל הם יצאו במקום קדוש, מהמקום הכי קדוש. במקום הכי קדוש לישראל. עם הכי הרבה אנשים שעוברים שם כל שנה, כל השנה, כל יום בשנה, במיוחד בלמד ג' בעומר.